לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בני השנואה. על פני בן השנואה. זה ניצחון השכל על הרגש. כי הוא אוהב את האהובה. אז הוא גם אוהב את בנה. הוא שונא את השנואה. הוא גם שונא את בנה. זה לאהוב, לשנוא, זה רגש. אם יש נימוקים, זה משהו אחר. הוא עני, הוא עשיר, הוא טיפל באביו, הוא לא טיפל, הוא יש לו הרבה ילדים, שכל. אבל אהובה, ובכלל, גם אם לא אהובה, מה אתה רוצה מהבן שלה? מה הוא השם שהיא לא אהובה? כל זה רגשי. לא, לא תוכל. ניצחון, השכל על הרגש. מלחמה גדולה. מאז האדם הראשון. הרגש אמר לו, תאכל, נחמד למראה. השכל אמר לו, אל תאכל. השם אמר. והרגש ניצח. מאז כולנו, כל המין האנושי, נמצאים באותו מאבק. יתר על כן. גם באדם. הראש, השכל, ומעל הלב, הרגש. חתחילה צריך שיהיה שלום בין השכל והרגש. אבל אם אין, והרגש מושך לכיוונים בזויים, אז השכל צריך להעמיד אותו במקום. הפרשה הקודמת, אשת יפתור, זה ניצחון הרגש על השכל. וחשקת בה. זה נימוק וחשקת בה. גויה וחשקת בה, אויבת וחשקת בה. למה אתה רוצה אותה? מתחשק לי. זה נימוק זה? זה רציני? שכם חשק בנערה, לקח אותה, אנס אותה. זה נקרא אהבה? זה נקרא יחס נורמלי? אמנון הוא חשק בתמר, בכוח לקח אותה, כי הוא חשק בנערה, ואחר כך הוא שנא אותה. זה התנהגות זו? לא הולכים על פי חשק. יותר מ-50% מהזוגות מתחתנים על פי חשק, ומתנהלים על פי חשק, תוצאה 50% גירושין, בגלל החשק. ובכלל בשביל מה להתחתן? הרי החשק בא והולך. אז איך יהיה לנו ילדים? קונים ילדים. פונדקאית מ... לא יודע מאיפה. ממולדביה. מטיוואן. משלמים כסף. מביאה לך ילד. ירדו לגמרי מן הפסים. עם החשק. גם הבן הסורר הוא מורר.
סורר ומורה. רבי החשק, זולל וסובב. הוא זולל. למה אתה זולל? מתחשק לו. למה אתה סובב יין? מתחשק לו. אחר כך הוא גם גונב. כי מתחשק לו. גונב מאביו ומאמו. טוב, בסוף הוא יעמוד בפרשת הדרכים וילסתם את הבריות ויהרוג אותם. שרשרת לא בריאה. אז מה הפתרון? איך שוברים? לא מדבר על הקדוש ברוך הוא, חשק בנו, חושקים בתורה, חושקים במצוות, כי הרי שום דבר לא נברא לשווא. אם השם ברא את האדם עם חשק, סימן שאפשר להשתמש בזה. חשק לעשות טוב, חשק לבנות את הארץ, חשק ללכת לצבא, חשק לבנות תורה, ללמוד תורה, חשק, וכולו וכולו. זה בסדר גמור. והשם חושק בנו, ברוך השם. אבל אם זה ככה, למה השם לא מרשה לתת לבן אהובה על בני בן עשייה, אתה לא תיכנע לרגש, אבל הוא מרשה אשת יפת תואר. למה פה הוא מרשה ללכת על פי החשק? וראית בשבעה אשת יפת תואר וחשקת בה. ידוע. רש"י מביא. לא דיברה תורה, אלא כנגד היצר הרע. תגיד לו לא, בכל זאת הוא יעשה. אז בשביל מה לומר לו? עדיף שיאכל תמותות, מה שיאכל טריפות. מה זה תמותות? אישה, בהמה, שעומדת למות, מהר מהר שוחט אותה. אסור. היא כבר חצי מתה. אבל זה פחות חמור. מטריפות. לכן, למזער את הנזק. הוא לא ישמע. זה חשק גדול. לכן, נבוא לקראתו. נבוא לקראתו בצורה מוגבלת ובאסטרטגיה מחוכמת. התחלת האסטרטגיה ועשתה את ציפורניה. מגדלת ציפורניים. זה לא יפה. עכשיו זה אופנה דווקא לגדל. אבל באמת זה לא יפה. מה? היא ציפור טרף? עם ציפורניים ארוכות? מה זה צריך להיות? לא. ציפורניה. עדיין יש לך תשוקה? לא, אין לי כבר תשוקה. אז מה אתה עושה? רוצה אותה או לא? לא. אתה רואה מה קורה עם תשוקה. אחר כך? לפני כן גילחה את ראשה. היא לא יפה. עדיין יש לך חשק? לא. אבל אתה רוצה אותה? כן. סימן שהתגברת על החשק. יפה מאוד. והסירה את סמלת שביה מעליה. רש"י. לפי שהם נעים, נעים,
שכך הגויים בנותיהם מתקשטות במלחמה בשביל להזנות אחרים עמהם. הם מפתות את האויב וככה מוצאים אותו מכלל פעולה. הם שותפות במלחמה בצורה כזאת, כמו שראינו בתורה בנות מדיין וכו'. אז יש לה בגדים יפים. אתה עדיין חושק בה בלי הבגדים היפים? לא. ואתה רוצה להתחתן איתה? כן. התגברת על החשק. כיוון שהאדם הזה הוא שבוי חשק, עושים לו מבחן. שהנה, נוריד, נוריד, נוריד. שכחנו. ובכתה את אביה. למה? אותו דבר. שתהיה בת ישראל שמחה וזו עצובה. בת ישראל מתקשטת וזו מתנבלת. היא עצובה. אדם אוהב, אנשים שמחים. היא עצובה. שובר את החשק. אז אנחנו מרשים לו, כי דיברה תורה נגד יצר הרע, אתה לא תרשה לו, ממנו יעשה. אבל כי הוא שבוי חשק, אסטרטגיה להוריד את החשק. גילחה את ראשה, עשתה ציפורניה, הסירה שמלת שביה, בכתה את אביה. אז מסתבר שהוא ירד מזה. ואם הוא לא יורד מזה, אז הוא בחור רציני. הוא לא הולך על פי החשק. פעם נמצאתי סיפור על בן אדם שיצר משהו, איזה מידע. שאל באינטרנט, לא יודע, נקרא קבוצה וזה. מישהו יודע? קיבל תשובה, כן. פה, תפנה וזה. תודה רבה. אחרי זמן מה הוא היה גם צריך עוד משהו. עוד פעם קיבל תשובה, כל פעם הבן אדם הזה, אדיב, עוזר לו. לא, יפה מאוד. מישהו יכול להלוות לי 3,000 שקל ליומיים? הבן אדם הזה הלווה לו. נתן בו אמון. דבר נדיר, תודה רבה, תודה רבה. כמובן החזיר. אחרי חודשיים נצטרך הלוואה 10,000. נותן לו 10,000. האדם הזה הוא כל כך טוב, לא יאמן. איך קוראים לך? מה אכפת לך איך קוראים לי? אני שמח לזה, אני עוזר. לחץ, לחץ. זה לא תשובה, זה לא איך קוראים לך. זה איך קוראים לך. איזה בחורה, כל כך טובה, כל כך עוזרת. התכתבו. התאהב בבחורה. אמר לבחורה, תשלחי לי, את רוצה להתחתן איתי? כן. מזל טוב, מזל טוב. תשלחי תמונה שלך, מה אכפת לך? רוצה תמונה, אתה תתחרט. רוצה תמונה. שלחה לו תמונה, פנים מעוותות לגמרי מתאונת דרכים. נשבר על המקום, ביטל הבטחת החתונה. חשב, אמר, אני נבלה. אני נבלה. הרי זו אותה בחורה. מה אכפת לי הפנים שלה? עבד על עצמו חודשים, הודיע לה, אני מתחתן איתך. הביא אותה הביתה, ההורים שלו כמעט הרגו אותו. לא אכפת לו. הוא מתחתן איתה. תחת החופה, אנשים פלבלו בעיניים, לא אכפת לו, מתחתן איתה. תחת החופה, אמרה, הנה מתנה בשבילך.
תמונה שלי לפני החתונה. עד כאן הסיפור. קיבלתי תגובות. זה משל למה? זה משל לתורה? זה לא משל. זה אומר. אז המצאתי סיפור. עכשיו סיפור שלא המצאתי. הבחור הזה, כל פעם שנפגש עם בחורה, אחרי שתי דקות היא אומרת, תודה רבה, תודה רבה, שלום. למה? יש לו צלקת מכוערת באלכסון. סיפר הרב קניבסקי, אמר לו, ואתה מספר לבחורה למה יש לך צלקת? לא, תספר, לא, זה עניין אישי. תספר. פקודה. נפגש עם בחורה, אחרי שתי דקות, אתה אומר, רגע, מוכנה לשמוע למה יש לי צלקת? לא, זה לא מעניין אותי. תקשיבי, לא מעניין אותי, אבל הרב קניבסקי. טוב, הרב קניבסקי, ספר. ערבי התנפל על נערה לאנוס אותה. הצלתי אותה. ואז הוא שרט לי את הפרצוף עם הסכין שלו. בנס, בדיוק עברה, מד"א, אמבולנס, הביא אותי בית החולים, הציל אותי ממוות. היא מתחילה לבכות. למה את בוכה? היא אמרה, זה אני, הנערה. אבא שלי מחפש אותך 10 שנים. בעצם, הפנים שלך מאוד יפות. רוצה להתחתן איתי? זה סיפור אמיתי, אבא. והתחתנו, ויש לה הרבה ילדים. כלומר, סיפור. אז אדם, הוא שבוי חשק. ולכן, או שהוא לא מתחתן, או שהניסויים עולים על סרטון, או שהוא מתחתן, כמו פה, בצורה מעוותת, כי הוא חושק. אז מה, אם אתה חושק? האדם הראשון, הוא חשק. נחמד למראה. בתרגום, רגיג. ויש עוד. עכשיו יש הגבלות. מסכנה הבחורה הזאת, מה אתה מתעלל בה? היא מסכנה. אבל היא הולכת לתפקיד הזה. היא הולכת לתפקיד מלחמה. היא הולכת לתפקיד המגעיל הזה. אז מה עושה את עצמה תמימה? ובכל זאת, אל תתאמר בה. אבל אם לא חפצת בה, ושילחת לנפשה, ומאחור לא תמכרן בכסף, לא תתאמר בה, תחת אשר לא עינית. לא תתאמר. אל תשתמש בה כשפחה. שלח אותה. גמרנו. אם אתה לא רוצה להתחתן. יש גבול. כמה אפשר להתעלל. עזוב אותה. וגם בקרב, כמה פעמים מותר? הרמב״ם, פעם אחת. רק פעם אחת. ולא ברבים, שכולם רואים. מקום צנוע. פעם אחת. פעם שנייה לא. תביא לבית, מסכימה להתגייר, תתחתן, אם לא, שלום. רש"י אומר, זה מחלוקת בירושלמי. רב אומר, מותר מיד, רבי יוחנן, לא. רק אחרי כל התהליך. אני מבין רב. דיברה תורה כנגד זרה, זה יצר הרע, אז תן לו פעם אחת. רבי יונתן אומר לו, יש לו פת בסלו. אם הכל יסתדר, יהיה לו. לכן, לפי רבי יוחנן, אסור אפילו פעם אחת. רס"ג, רש"י, רבי אברהם בן עזרא, כרבי יוחנן. אפילו לא פעם אחת.
תוספות, רבין וחיי, חינוך, רמב״ם. פעם אחת, במקום צנוע. היראים, שיטה באמצע. פעם אחת, אם היא מסכימה. לכן, גם פה, אף על פי שהיא לא יבוא, יכולה לבוא בתלונות, כי היא באה לפתות. אז את באה לפתות, אז מה? אז מה את רוצה עכשיו שהוא מתפתה? מה החידוש? את באה לזנות, אז הוא זונה. אז מה את רוצה? נכון. זה ישר. ובכל זאת, בסדר. פעם אחת. או פעם בדרך. בסדר. איך קוראים לזה אצל הגויים? שפחת מין. היא לא שפחת מין. אתה לא יכול למכור אותה לעמה. אתה לא יכול למכור אותה לבית בושת. כמקובל אצל הגויים. מי למשל? דאעש. דאעש? מוסלמים, דוסים, חרדים, קיצונים. הורגים את הגברים, לוקחים את הנשים, ואונסים אותם. אבל אסור על פי האסלאם. שפחה מותר. שפחה מותר. פלפול מעניין. אלה שהם לא רוצים, מוכרים. שוק נשים עם פתק. אישה מבוגרת, לא כל כך שווה, 30 דולר. אישה צעירה יפה, 120 דולר פתק. זה דאעש, שהם קיצונים בדת. מלחמת איראן-עיראק, נהרגו המון גברים, המון אלמנות. אין להם מה לאכול. אין להם מה לתת לילדים. אף אחד לא רוצה להתחתן איתם. זנות. אבל זנות זה אסור. נאיבי אחד. האיש בא לבית זנות, רואה אחת, קורא לה החוצה. חוצה יושב קאדי מסדר קידושין. תן לה קידושין. הרי את מקודשת לי. נכנסים, יוצאים, גט. נכון? אני רואה את המומים מהרעיון הגאוני הזה. לומדים גמרא כל היום, ואין לכם רעיונות גאוניים כמו אלה. ככה נהוג אצלם. אצלנו לא. נכון, היא לא יכולה לבוא בטענות. אבל גם אנחנו לא מגזימים. אגב, משך חוכמה, בימינו אין דין אשת יפת תואר. למה? אחרת הם יעשו לך. לכן, לא. ואז, במילא עשו לך. לא יעזור. והיום, וכו'. שמירה. וכל הצבאות עושים את זה. כל הצבאות שבעולם. לא רק דאעש ואיראן ועיראק. כל הצבאות. הצבא היחיד על פני כדור הארץ היום שלא עושה את זה, זה צה"ל. אבל בי שלא כל החיילים הם כאלה דוסים וכו'. אבל זה לא. חוקרת באוניברסיטת ירושלים, חקרה את התופעה. אף פעם לא היה מקרה כזה, מסקנה, אנחנו גזענים.
הבנתם? מקווה שלא הבנתם. אנחנו גזענים, זהו, לכן לא זה. כן, הוא רוצה לשאול שם. אם זה מצוות מלחמה, אתה אומר, הוא עושה מצוות מלחמה, איך תוך כדי מצווה מתעורר לו יצרו. רש"י, מלחמת רשות. מלחמת רשות, צריך רשות, זה בסדר. אבל זה אין לו ההגנה. כי במלחמת מצווה לא תחי כל נשמה. מוכיח רש"י, מלחמת רשות. אגב, החזון איש מחדש, שמלחמת רשות הופכת די מהר למלחמת מצווה. כי אתה תוקף את האויב, אז הוא תוקף בחזרה. מלחמת הגנה. איפה החזון איש אומר את זה? בהלכות נטילת ידיים. שכתוב שפטרו מנחילת מטילת ידיים במחנה הצבאי, ועקב זה הוא אנוס לעסוק בענייני מלחמה, איזה מחנה צבאי, מחנה עורפי, מחנה קדמי, איזה וזה, בירורים על המלחמה עד אינסוף. איך החכמים תפסו את הגאון הזה, שיכתוב על מלחמה ואריכות. גדרים, מלחמת רשות, מלחמת מצווה. טוב, הוא חייב, מה נעשה? אבל, נכון, מצווה מגנה. על מה דיברנו? דיברה תורה כנגד יצר הרע. אבל אנחנו אומרים, צריך להתגבר על יצר הרע. תירצנו. הוא לא התגבר. עכשיו רש"י מביא את השרשרת. למה נסמכו פרשיות? אבל מותר לו לישא אותה. שיצר הרע. שאם אין הקדוש ברוך הוא מתירה, יישאנה באיסור. אבל אם נשא, סופו להיות שונאה. שנאמר אחריו, כי תהיה לאיש, חד צנועה. וסופו להוליד ממנה בן ממזר ומורה, בן סורר ומורה. לכן נסמכו פרשיות הללו. אבל אם זה מותר, אז למה בן סורר ומורה, למה השנאה? זה מותר, אבל זה מגעיל. זה נורא, הדבר הזה. אז אם זה נורא, למה השם מתיר? אמרנו לך, דיברה תורה יצר הרע, אבל יש פה סתירה. נכון. כל מצווה, יש בה שני צדדים. א', זה ציווי אלוקי. לא לעשות את זה, נקודה. ב', אם אתה עושה, זה מטמא. ונטמאתם בם, וניטמתם בם. כל מצווה, ציווי אלוקי לעשות. אם אתה עושה, אתה מטהר. אם אתה עושה את המצווה, לא להיטמא, את העבירה, מצווה, לא. יש דיון, זה לשמה או זה לא לשמה? יש אומרים, זה לא נשמע. יש אומרים, זה גם נשמע, בסדר. זה לא לעבוד את השם, זה כי אני רוצה להיות טהור. ככה כל מצווה זה הולך ביחד. יוצא, אומר הנציב ברש ויקרא, שעושה עבירה, עושה שלוש עבירות. עבירה, טומאה, ועקב הטומאה עוד עבירה. חבילה. שלוש עבירות, עבירות במחיר של אחת. הנחה, עשה למדינות.
אבל פה זה יוצא דופן. הקדוש ברוך הוא התיר, אבל הוא לא סילק את הטומאה שיש בזה. זה עדיין טומאה. זה יוצא דופן. בצבא יש יוצא דופן. צבא זה לא בדיוק גן שעשועים, צבא. בצבא מתירים עבודה זרה, לאכול פירות מעצי אשרה אם אין מה לאכול. אביזרות עבודה זרה. בצבא מתירים שפיכות דמים להרוג את האויב, וגם הקצין אומר אחריי, והוא יודע שיהרגו חבר'ה. מותר. זה מלחמה. כמו שאומרים בצרפתית, במלחמה, כמו במלחמה. על הגר, כמו על הגר. זה יוצא דופן, העניין הזה. אם אתה לא יכול להציל את הכל, תציל מה שאתה יכול. מה שנקרא אצל החרדים, להציל מה שאפשר להציל. אחד אוכל חזיר, אחד אוכל חזיר. הנה, המבורגר גבינה, ככה זה נקרא? צ'יסבורגר. צ'יסבורגר. אבל לא חיכיתי 6 שעות. עדיף זה. שוט מנחת שלמה של הרב שמע זה מבח, אבל אתה עובר על לפני עיוור. אני עובר על לפני עיוור קטן, להציל מעיוור גדול. הוא אומר, לא, אתה אחלה, לא עובר על לפני עיוור. אתה לא מכשיל אותו. אתה מציל אותו, ממעט את הנזק. אז זה מה שהתורה אמרה כאן. למזער את הנזק כמה שאפשר. אגב גם, עוד הגבלה, רק אשת יפתור אחת. וגם, להתגייר, אומר הרמב״ם, רק ברצונה. אי אפשר לגייר בן אדם נגד רצונו. זו שיטת הרמב״ם. אז יש הגבלות, וכלפיה, הגבלות כלפים. כן, אבל טוב, נו. זה לא נוגע לנו. אז למה לומדים את זה? קודם כל, הכלל, פת בסלו, הוא כלל גדול מאוד. אל תכניס אנשים למצבים בלתי פתירים, ויעשו כל נבלה. הוא צריך לדעת שיש לו פתרונות. כמו במסכת שבת, אני אקסיל קיבלתו, בא אחד אל רבי יהודה הנשיא, אמר לו, אשתך אשתי וילדיך ילדיי. האשמה חמורה, שאשתו זינתה והילדים ממזרים. מה הוא יענה? יש לו מצלמה שעקבה אחרי אשתו כל הזמן. אמר לו, אולי אתה רוצה כוס יין? בשמחה רבה, נתן לו כוס יין, פקע, נעלם. פירוש, אין היה. האדם הזה הוא נהנתן. הוא רוצה ליהנות, ליהנות, אבל הדתיים אוסרים. למה הדתיים אוסרים? הנה, הדתי הזה הוא גם ככה. הוא יוציא שם רע על רבי יהודה הנשיא, כנהוג. כל פעם עושים רב אחר ומספרים שהוא עשה זה, הוא עשה זה, עשה זה. אחר כך נרגעים, אחר כך עושים עוד רב. אמר לו רבי יהודה הנשיא, אתה נהנתן.
החיים שלך זה ליהנות. ולכן אתה חושב שאתה צריך לזרוק את הדת בשביל זה. לא. אתה יכול להיות נהנתן דתי. הנה כוס יין. אתה יכול לשתות יין כשר כל היום. אתה יכול לאכול בשר כשר כל היום. אתה יכול להיות נהנתן דתי. זה לא אידאל גדול. אבל זה מותר. עדיף שיהיה נהנתן דתי מאשר נהנתן לא דתי. זה הכל. ראיתי ספר אנגלי באמריקה עם כותרת מגילה. כושר סקס. כמובן לא קראתי. אין לי מסירות נפש לקרוא באנגלית. מיוחד שם כזה. אתה אוהב את הדברים האלה? זה לא סיבה לעשות עבירות. אנחנו נסדר לך את הכל, ההנאות הכי מוזרות שיש בעולם, על פי הלכה. שולחן ערוך, אורח חיים, ריש מם. איזה חומרות של קדושה בין איש לאשתו. שולחן ערוך, אבן העזר, כף ג' פריצות מוחלטת בין איש לאשתו. העיקר שלא התגרשו. סתירה, אין סתירה. זה לכתחילה. זה להציל את הנישואים. תעשו מה שאתם רוצים. אבל אל תריבו, אל תתגרשו. אל תנפו. באחד מהספרים שלי כתוב, מתחתנים, הכל מותר, חוץ מי. אישה זרה, אשתו נידה וברבים. כל השאר אתה יכול. נועז, כתוב מפי תלמידה חכמה. כולם מבינים מי זה תלמידה חכמה. לא יודעים להבין את זה. הרבנית טאו, ברור. סתם תלמידה חכמה, רבנית טאו. סתם משנה, רבי מאיר. סתם תלמיד חכם, הרב טאו. סתם ריבונו של עולם, השם אחד ושמו אחד. אם כן, כדי להציל את המצב, תאכל, תשתה, תלך למסעדות מהבוקר עד הערב. פת וסלון. דבר שני, ההתלבטות הזאת, שאדם שבוי תשוקות, זה לא רק פה, זה בכל ענייני העולם. הפוך ממה שאמרנו קודם, לא הפוך, משלים. כדברי הרב זל, מובא בשיחות הרב ציודה דברים 368. מכתב יד, הוכנס שם. אותו דבר, הבלי העולם הזה. אל תהיה שבוי בהבלי העולם הזה. ולא תתוח אל לבבכם, אנשים אתם זונים אחריהם. אותו ביטוי. ספר משלי, אישה זונה, אישה זונה. רש"י אומר, לא מדובר על זה, בשביל זה אני לא צריך שלמה המלך, אלא זנות מחשבות, השקפות, מקולקלות, התנאוסם. אל תלך. ההנאות, העולם הזה, מותר. מה שצריך. אל תתפתה. מותר להתפתות. אבל אל תתפתה. זה מה, הבלים, דמיונות, רגשות, נמוכים. אל תלך בדרך הזאת. יש את יפה התואר, הוא מנובל בעיניו, בענייני העולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא עושה תרגיל, מסיר את התכשיטים מן האישה,
את הבגדים היפים, את הציפורניים הזה, כדי שהוא יבין שזה הבל, כל ההנאות האלה, מוגזמות, מופרזות. זה לא שווה, זה לא מחזיק מעמד. כמובן גם נוגע לנישואין. מתרתן עם אישה כי יפה, וכשהיא כבר לא יפה, אז 50% גירושין. מה נעשה? היא כבר לא יפה. פעם ישב פה הרב סולובייצ'יק, היה רם בישיבה הרבה שנים. אברך בא שאל אותו בקול, אז הקשבתי לתשובה. הוא אמר לו, אני כבר לא מואב באשתי. ענה לו הרב סולובייצ'יק, זה לא טיעון. אמרנו, בריסק, זה כן טיעון, זה לא טיעון. הוא צודק, זה לא טיעון. מה, אז אסור שהיא תהיה יפה, מה שאתה רוצה. אבל לא להיות משועבד לזה. אחרת, משבר בדרך. יום אחד נסעתי בדרך, באוטו, פחדתי להירדם בהגה. תמיד אני נרדם. כשאני אתן שיעור נרדם, אני נרדם. תפילה זה נדיר. על ההגה זה מסוכן. רדיו. כאן מכון אדלר לייעוץ נישואין. כן, מה השאלה אדוני? אני, אשתי כבר לא מגרה אותי. אז תתגרש. לא, אישה טובה, אימא טובה. אז תיקח רזרבית. מה? זה העצות של מכון אדלר. אבל כל דבר אז צריך למצוא דבר טוב. אחרי זה לא נרדמתי על ההגה. את כל דבר אני אומר. זה העצה. אחד פתח אתר ניאוף באמריקה, שנקרא, שכחתי את השם, יותר טוב. כל הרוצה לנאוף, פונה לשם. בעילום שם. אני רוצה אישה גבוהה, נמוכה, מרוקאית, אנגלית, אינטלקטואלית וזה וזה. אני רוצה, אני בן 48 וזה, אני רוצה. וגם היא רוצה, ומתאמים. אשלי מדיסון. זה שמות רגילים של בנות באמריקה. אשלי מדיסון. המנהל, המייסד של זה, הסביר. זה כדי להציל את הנישואין. אתה מבינים מה שהוא אומר? כך אדם יש לו רזרבי, הוא לא מתגרש. תרגמו את האתר לעברית, הביאו לארץ. ביום הראשון, מיליון נכנסו. נרשמו 140 אלף. נכנסו פצחנים, הקירים, ואמרו, או שאתם סוגרים, או שנחדור ונשחרר שמות. לא הקשיבו להם. כל יום שחררו שם. כמובן של איש חשוב, למדינה ומוכר. רטפו, ניסו לתפוס אותם, כי זה אסור. פצחן זה אסור. ניאוף, זה בסדר כמו, זה מה הבעיה. ניאוף. לא קוראים לזה ניאוף, קוראים לזה בגידה. לא, קוראים לזה היום פוליאמוריה. כלומר, אהבה... מה? ריבוי אהבה. ואהבת לרעך כמוך, ריבוי אהבה. הוא אוהב רק את אשתו. ריבוי אהבה. פוליאמוריה. בבר אילן הם עשו כנס על פוליאמוריה, כי נגמרו להם כל הנושאים. אם כן, הפצחנים לא מצאו אותם, סגרו את האתר, שלחו אותו חזרה לאמריקה. אשתו לא מגרה. אשתו כבר לא יפה. זהו. אשתו כבר לא אשת יפתו. אמנון אהב אותה, אחר כך הוא שנא אותה כמו שהוא אהב אותה.
מעניין. אז זה מה שאנחנו לומדים. בנישואין, ובכלל בחיים. לא להיות שבוי. פה האוכל טעים מדי. אמרתי להם, זה מרגיל ללוקסוס. תשימו איזה לחם יבש, איזה... לא שומעים לי. לא שומעים. מה אני יכול לעשות? כך גם אמרו, מתקנים פה, מסדרים מזוג. זה לא הולך ככה. רוצים לשפץ את הפנימיות? לא יודע מה. תשלחו להם. רוצים שנעבור שם לישיבה. אני עוזרת. זה לא. עד רבה. צריך עוני. צריך עוני. לא עוני שאין מה לאכול. עוני. רבי אורי, השרף מסטרליסק. הוא היה עני מאוד. פעם בא עשיר, ראה הילדים בוכים. האמא בוכה, הם רעבים, אין אוכל. נכנס אצל רבי אורי, נתן לו כסף. אחר כך עשיר אחר ראה את זה, העביר כסף. זה לא נודע לו. כשזה נודע לו, אמר, אני לא מסכים. אני לא מסכים לקבל כסף. אני רוצה לחיות בעוני, עוברים לעיר אחרת, כדי שלא יעזרו. אמרה לו פעם אשתו, צדיק, למה כל החסידים שלך עניים? הוא אמר, זה לא מעניין אותם כסף. רוצה? מחר אני אראה לך. למחרת בתפילה, ויברך דוד, העושר, ובך, הרים את המעיל שלו, הלך מחסיד לחסיד, אמר, דחוף את היד, תוציא כסף. כמה דחפו את היד? אפס. זה לא עניין אותם. אמר צדיק אחד, למה כל החסידים שלך עניים? אבל זה לא מעניין אותם כסף. כבודו רוצה לראות? כן. קרא לאחד. תראה, פה אני עם הצדיק הזה, כל איחול שתגיד, אנחנו נסדר. מה אתה רוצה? אני רוצה לומר כל יום, ברוך שאמר כמו הרב. כבוד רואה? זה מה שמעניין אותו. אז לא להיות נעול אחרי הנאות עולם הזה. מה שהכרחי, הכרחי. אם אדם אוהב הנאות, לא צריך לשבור את עצמו לרסיסים. אבל לאט לאט מדרגה וזה. הייתי ילד, נתנו לי תה. תה. כי זה עם סגול. צריך לומר תה. תבדקו במילון. תה. קשה לומר. עם שלושה סוכר. קראתי שהרוצח הכי גדול במין האנושי זה הסוכר. הורדתי לשתיים וחצי, שתיים, אחד וחצי, אחד, חצי, אפס, טעים. אבל גם התה הוא לא בריא. פחות תה, פחות תה, מים. אמנם פה התרכיז יש סוכר. לא לקחת הרבה. מדינת ישראל, מדינה מספר שתיים בעולם. של סכרת 2, עקב סוכר. מדינה מספר 1 בעולם לכריתת גפיים בגלל סכרת 2. זה לא בדיחה, סכרת 2. יש סכרת 1. אדם נולד עם סכרת, טוב, נו, מה יכול לעשות? אבל אדם, זה גם גורם לעיוורון, סכרת. סוכר, האויב הראשי של המין האנושי. לכן אפשר סוכר, לאט לאט, מדרגה. כל דבר יש לו סוכר. עוגה עם סוכר, זה עם סוכר. תירס מסוכר. הנה, ברוך אין סוכר. אז למה אתה מביא עוגות בבוקר?
מביא 50 עוגות, 200 תלמידים, כל אחד רבע עוגה. נבי, זה לא, לא, לא להגזים. דיברה תורה כנגד יצר הרע. טוב, עד כאן.